הסיפור פה הוא בעייתי שבעתיים, בוודאי גם נוכח איזושהי מילה שכתובה בשלט פה. ו... צילמת את השלט? איך אומרים שהקדוש ברוך הוא יהיה בעזרי פה בסיפור הזה. יונה מצליח דרכי. כן. או קבל נא דילוגנו עליך באהבה. טוב, דוקטור קסטנר, מי שזוכר, כשהיינו בסיור למחרת עשרה בטבת, בעקבות פולמוסי השואה ומשפט אייכמן בירושלים, ועצרנו בכיכר ציון, אז דיברנו על שני אירועים שתחילתם בכיכר ציון. האירוע האחד זה סיפור ההפגנה הגדולה שבמרפסת נגד השילומים, והסיפור השני במלון שהיה בכיכר ציון, שהיה שייך לאדון גרינוולד, מלכיאל גרינוולד, שהוא פרסם את הפמפלט לחברינו במזרחי. היה לו הרגל שהוא מוציא בסטנסיל כל מיני קולות קוראים וכל מיני דברים, ואחד הדברים שהוא פרסם, כאשר דוקטור קסטנר היה דובר משרד המסחר והתעשייה והתמודד על התפקיד של, הוא רצה להיות חבר כנסת מטעם מפלגת מפאי, פרסם ביוד מנחם אב תשי"ב מכתב אל חבריי במזרחי, אדון מלכיאל גרינוולד, וההתחלה שלו, אני רק אקריא את ההתחלה: ידידיי חברי המזרחי מהונגריה, ידידיי היקרים, ריח של פגר מגרד את נחיריי. את דוקטור רודולף קסטנר צריך לחסל. חברים יקרים, מי הוא כיום דובר המשרד למסחר התעשייה? מי הוא מלקח הפנחה של מנהיגי מפאי? מי דיבר בכל ציון לגולה? בקיצור, הוא תוקף אותו פה על כל מיני, על כל מיני דברים. התוצאה הייתה, כיוון שאדון קסטנר היה חשוב מאוד לשלטון מפאי באותם שנים, שהיועץ המשפטי לממשלה חיים קון מחליט להגיש כתב אישום בעבירת לשון הרע כנגד מלכיאל גרינוולד. אדון מלכיאל גרינוולד, אדם קטן, כמובן יוצא הונגריה, שלא מוכן להבליג. ואז הוא מתחיל לחפש עורכי דין, ובסופו של יום הוא מגיע לשמואל תמיר, ושמואל תמיר רואה את זה כהזדמנות לנגח את כל השלטון, במרכאות המילה השלטון, אבל כל ההנהגה הציונית שישבה פה בארץ בזמן השואה. קורה מה שקורה בזמן המשפט. בית המשפט המחוזי, לאחר שהוא שומע את העדויות, בהכרעת דין שאורכה נמשך כמעט 9 שעות, שהוא מקריא את זה, השורה התחתונה שהתביעת לשון הרע נגד גרינוולד נדחית, וחיים כהן ובנימין הלוי קובע שקסטנר שיתף פעולה עם השטן. שופט יחיד, מדן יחיד. התיק הזה הולך לערעור לבית המשפט העליון. במהלך שמיעת העדויות במרץ 57 בלילה, חוזר אדון קסטנר לביתו מהעיתון ויקלט, שהוא היה אחד האורחים שם, יוצא מהרכב, ואז שואלים אותו 3 אנשים. לא, הפעם זה לא מה שעה. וגם לא כמה שעה. אתה דוקטור קסטנר? הוא אומר כן. טק, טק, טק. 3 יריות. והם נעלמים. אתם חושבים שהוא מת מיד? לא, אחרי שבועיים. שבועיים עוד מחזיק מעמד, ואז הולך לבית עולמו. זו אופרה ראשונה במערכה. עכשיו אני רוצה ללכת על אופרות אחרות, קודמות.
אביב 1944, אם אני אתחיל רגע, התאריך המדויק, 19 למרץ 1944, השלטון הנאצי כובש את הונגריה. בחזית המזרחית כבר ברור לגרמנים שהם הולכים להפסיד את המערכה, אבל גרינג שם את אייכמן בעל התיק היהודי כמי שיבצע בצורה היעילה ביותר את השמדה, את הפתרון הסופי ליהודות הונגריה. ולמה אני אומר בעל תיק היהודי? כשהיה איינשלוס ב-1939, סוף 38, באוסטריה, לוקחים את אדון, את האדון הזה, את אייכמן, וממנים אותו כממונה על התיק היהודי. ומה הוא עושה? הוא מפנה בית ספר, מושיב פקידות נאצית, ומכריז שביום זה וזה, כל היהודים צריכים להתחיל להגיע עם כל המסמכים שלהם לאותו מבנה. בחדר אחד אתם צריכים להציג את כל הדיפלומות שלכם מהאוניברסיטאות. במקום שני את כל הרכוש דניידה שלכם. בחדר שלישי את כל הרכוש דלא ניידה שלכם. והיהודי נכנס לבניין, מציג את התעודות שלו, מקבל עליהם חותמת, מבוטל. הולך לחדר השני, הרכוש דניידה שלו מוחרם. בדלת הרביעית שהוא יוצא מוחרם, הוא יוצא מהעניין בעצם נקי מנכסיו. ואז הבינו שאם יש מישהו שהם יכולים לסמוך עליו, זה הוא. והוא עושה לצורך זה שתי פעולות. פעולה אחת, למי שמכיר בבירקנאו, את הרמפה שמכניסים אותה פנימה מרמפת היהודים שהייתה בחוץ, מכניסים אותה לתוך בירקנאו פנימה, כך ש... כמעט ליד הקרמטוריומים תעצור הרכבת, זה דבר אחד. ודבר שני, הוא מתחיל את היהודים מהערים סביבות בודפסט להתחיל לאסוף, ולא בחינם, כמעט 500,000 יהודים בין ראש חודש סיוון לאמצע תמוז, 300, כמעט 400 ומשהו אלף יהודים הולכים לבית עולמם, עולים לאפר השמה בחודש וחצי. יש לו מעבר, והוא רץ עם הדבר הזה. תוך כדי כך, מתחיל קסטנר, שהוא חבר הוועדה לעזרה הדדית והצלה, כשכל המטרה הייתה בהתחלה בבודפסט, הייתה לתת עזרה וסיוע ליהודים שהגיעו מהערים שסביבות בודפסט, הוא מתחיל להתבלט שם ומתחילים לתת תמיכה. הוא עצמו לוז', הוא לא יליד בודפסט, הוא לא היה רק בודפסט, אבל הוא מגיע לשם. התוצאה היא שבאותה תקופה מתחיל מסע ומתן עם הגרמנים. ואני אעשה שוב פעם איזושהי מקפצה, ואני אומר ככה, המסע ומתן שמתנהל זה הצלת יהודי, בכותרת הצלת יהודי הונגריה. על עובדה אחת אנחנו כולנו מסכימים, זה שהרכבת שיצאה עם האלף ארבע... יהודים שנמצאים ברכבת, זאת תיבת נוח. יש בה את כל היהודים, מכל המינים, מכל הסוגים. אחת התמונות המפורסמות ביותר זה דווקא הקרון חניכי בני עקיבא, שעל הקרון יש סמל שציירו אותו של חניכי בני עקיבא. הם בוודאי לא שילמו $1,000 לבן אדם. יושבים שם אדמו"רים ועוד אנשים, חלקם מבני משפחתו, חלקם לא מבני משפחתו, מקורבים, שהרכבת הזו יוצאת. היא מגיעה לברגלזן, מתעכבת שם כחודשיים, ואחרי זה מגיעה לשוויץ. אבל מתנהל מסע ומתן לאורך כל התקופה, עד כדי כך שיואל ברד, שהיה אחד האנשים שנקימה, נשלח לארץ על מנת לדבר עם הבריטים על ההצעה של 10,000 משאיות תמורת 100,000 יהודים. על זה מדברים.
יואל ברנדט מגיע לארץ, והבריטים כמובן עוצרים לו. כמובן שאתם לא עולה בדעתם לתת 10,000 מסעיות כשהמלחמה בעיצוב, וזה מה שמעניין אותם בעצם, היהודים לא מעניינים אותם. הרכבת הזו יוצאת לדרך, נגמרת המלחמה, ואז מה קורה פה? מתחילים משפטי נירנברג. אחד האנשים שעומד לדין, קורט בכר, שר הכלכלה של הממשלה הנאצית. פונקציה מאוד חשובה, פונקציה שבעצם יותר משר אוצר. הוא זה שאוסף את הרכוש היהודי הגזול, הוא זה שמקבל את ההחלטות התקציביות, ואז כותב אדון קסטנר מכתב המלצה לבית הדין הבינלאומי בנירנברג בשם הסוכנות היהודית, ועכשיו אני פותח סוגריים, שאף אחד לא הסמיך אותו, שהוא מדבר בשבחו, והתוצאה היא שקורט בכר לא נתלה. זאת אומרת, הוא בעצם גרם לו לכך שהוא יחיה עד גיל 90 וכמה. זה הסיפור של המערכה בחוץ. כשמתחילה המערכה כאן, של תמיר, במהלך המשפט רוצה דבר אחד, הוא רוצה שידברו. באמת היא, קסטנר לא מעניין אותו, גרינווד לא מעניין אותו, מעניין אותו דבר אחד בלבד, שידברו על החידלון הגדול של ההסתדרות הציונית, שלא עשתה שום דבר לאורך כל המלחמה, לא טיפלה בנושא היהודים למרות שכבר היו עדויות מתוך בירקנאו של שני ניצולים שברחו ומסרו עדות בכתב, וכבר ידעו פה מה קורה, ההסתדרות הציונית לא עשתה מאומה. וזה מה שביל אותו בקו. התוצאה הייתה שבית המשפט העליון קבע את הקביעה הבסיסית שבסיפור קורט בכר אדון קסטנר דיבר אמת, לעומת זה גרינוולד כן דיבר אמת, ולכן בדברים האחרים הרשיעו את גרינוולד, אבל זיכו אותו מפרשת קורט בכר. פרשת קורט בכר עד היום נשארה פתוחה, ולכן כשכתוב שם שלט שהוא טוהר, לא היא. אבל היום זה שלט שכבר חברת כנסת תלתה אותו, הנכדה, מרב מיכאלי. אז הייתי פה כבר פעמיים, ופעם אחת השלט היה חור לגמרי, ופעם שנייה המילה טוהר הייתה בשחור. אז זה צריך לדעת את הסיפור. עכשיו, למה אני אומר את כל ההקדמה הזו? כי בסופו של דבר, כאשר אנחנו באים ואנחנו אומרים, הוא תואר מהטענה שהוא שיתף פעולה עם הנאצים במלחמה. על קורט בכר, ושזה נכון, שהוא העיד לזה. הוא טען שהוא שדד כסף יהודי. כן. זה הוא תואר. קורט בכר? גרינוולד טען שקסטנר שדד כסף היהודי. עכשיו, שלושה אנשים היו שותפי הרצח. אקשטיין, השם השני הזכרנו אותו, מנקס, והשלישי אני לא זוכר כעת, אבל שלושתם נתפסו אחרי כמה ימים, נשפטו, נדונו למאסר עולם, אבל אחרי שלוש שנים קיבלו חנינה. ואז מתעוררת השאלה הגדולה, מה קרה פה? למה? אתה מפריע לעגלה. ואז מתעוררת השאלה למה. אז אחד הפרסומים של מה שהיה פעם שינבט כותב כי סמיכת התלעים בספר של זאב אקשטיין, הוא בא והוא אומר, אני לא מבין דבר אחד.
למה אף אחד מרכבת הניצולים של קסטנר לא בא להעיד לזכותו? למה אף אחד? אז מילא כשפנו לרבי מסטמר, ליויליש בארצות הברית, אז הוא אמר, הוא לא הציל אותי, הריבונו של עולם לא הצילה אותי. אבל כשפנו לאמא של פרופסור דני הרשקוביץ, הרב דני הרשקוביץ, שהיה שר עכשיו כמה שנים, מחיפה, הנשיא של בר אילן, ושאלו אותה, למה לא באת להעיד? אז היא אומרת, כי הרגו אותו פעמיים. פעם אחת במציאות, ופעם אחת כשהעלילו עליו הכל. אבל בכל זאת, למה לא באת להעיד? ועכשיו, האם באמת הרגו אותו פעמיים? אז אני רוצה להקריא לכם קטע מהספר כחש של בן הכט, שמביא את הנספח שכתב אייכמן לפני שנלכד ב-28 לנובמבר וב-5 לדצמבר 1960. זה פורסם בעיתון לייף, ואני מתחיל להקריא את מה שהוא כותב. בהונגריה היו ההוראות היסודיות שלי לשלח את כל היהודים מהונגריה תוך פרק זמן קצר ככל האפשר. עתה, לאחר שנים של עבודה מאחורי שולחן כתיבה, חרגתי אל המציאות הנוקשה שבשדה. כפי שמילר ניסח זאת, שלחו אותי את האומן כדי לוודא שהיהודים לא התמרדו כשם שהתמרדו בגטו ורשה. אני משתמש במילה אומן במרכאות, כי כך נהגו הבריות לתאר אותי. כי אם הועיל ושלחו את האומן, ביקשתי לנהוג כאומן. החלטתי להפגין באיזו שלמות ניתן לבצע את המלאכה בשעה שהמפקד משקיע בה את כל ליבו, על ידי שילוחם של היהודים בפעולות בזק. רציתי להציב דוגמה למבצעים עתידים במקומות אחרים, תוך מילוי הוראות הימלר. התרכזתי עתה במסע ומתן עם העסקנים הפוליטיים היהודים בבודפסט, וביניהם דוקטור רודולף קסטנר, הנציג המוסמך של התנועה הציונית. דוקטור קסטנר זה היה אדם צעיר כבן גילי, עורך דין קר כקרח, ציוני פנאט. הוא הסכים לסייע בשידול היהודים שלא יגלו התנגדות לגירושים, ואפילו לקיים את הסדר במחנות האיסוף. אם אעצום את עיניי ואאפשר לכמה מאות או כמה אלפים יהודים צעירים להגר באורך בלתי לגלי לארץ ישראל. הייתה זו עסקה טובה, תמורת שמירת הסדר במחנות. המחיר לא היה גדול מדי לדידי. שמחנו איש על רעהו לחלוטין. כאשר היה במחיצתי נהג קסטנר לעשן כאילו נמצא בבית קפה. בית השיחה נהג לעשן סיגריה מבוסמת אחת אחר השנייה. אותן היה מעלה מנרתיק כסף ומצית במצית עשוי כסף. בגידוניו המוקצעים ובהתאפקותו עשוי היה להיות קצין גסטאפו אידיאלי. דאגתו העיקרית של דוקטור קסטנר הייתה לאפשר לקבוצת נבחרים מבין יהודי הונגריה להגר לארץ ישראל. למעשה, היה דמיון רב בין גישת האס-אס ונקודת הראות של המנהיגים הציוניים האידיאליסטיים מאוד. אני מאמין שקסטנר היה מקריב 1,000 או 100,000 מאחיו ומבשרו כדי להגשים את מטרותיו הפוליטיות. יכול אתה לקחת את האחרים, נוהג היה לומר לי, אבל תן לי קבוצה זו. ומשום שקסטנר עשה לנו שירות גדול בסייעו לשמור על השקט במחנות הגירוש, הנחתי לקבוצתו להימלט. אחרי ככלות הכל, קבוצות קטנות אלה של 1,000 יהודים או בדומה לא עניינו אותי. זה היה הסכם הג'נטלמני ביני ובין קסטנר. אני מזכיר, הוא כותב את זה בדצמבר, נובמבר 1960, עוד לפני שהוא נתפס. הוא יושב בארגנטינה. הוא כתב את זה בשמו. ראיינו אותו. המגזין לייף האמריקאי. עכשיו, בבקשה? הוא היה בזהות בויה קלמנס, אבל עדיין היו כתבים אנטישמיים שידעו
עכשיו, זה לא פורסם. מתי זה פורסם? זה פורסם כאשר אייכמן הובא למשפט בארץ, התנהל המשפט, ואז העיתונות הוציאה את זה בארצות הברית, ואז ביקש שמואל תמיר לזמן את אייכמן עדות, הוא ביקש לפתוח מחדש את התיק של מלכיאל גרינוולד. בית העליון דחה את בקשתו. עכשיו אני אומר, זה... לא נשמע, אבל המסמך הזה לא נסתר מעולם. מעולם לא נסתר. אני מחזיק אומנם את המהדורה החדשה, אבל המהדורה הקודמת יצאה בתחילת שנות ה-60, הספר יצא על ידי בן הכט. המסמך לא היה ידוע עד המשפט שלו. נמצא גם ה-PDF לא ברשת. אז היו אנשים שידעו. בבקשה? ה-PDF לא נמצא ברשת. וזה לא הוקלט? כן. טוב, עכשיו אני אומר, הבעיה שקיימת מעבר לזה, זה שימור הזיכרון. מה כל אחד מבקש לנסות לזכור? אז צריך לזכור, אין אף רחוב במדינת ישראל על של קסטנר. בחיפה לפני שנתיים עשו כיכר ניצולי קסטנר. זאת אומרת, גם לא על שמו. היה ניסיון השנה בכנסת, לכל איש יש שם, לנסות להעלות את הסיפור הזה. הקרב הוא על שימור הזיכרון. זה הקרב היחידי שקיים היום, ולא רק זה, אלא שהנושא הזה, איך אומרים, תם ולא נשלם. קונטרס הצהוב, אסור להדפסה עד היום? כן. עכשיו אני, כיוון שעסקתי היום בנושא של בעצם יהודים מצילים יהודים, מקום אחד לא ביקרנו, וזה בעצם בניר גלים, בית הזכוכית, ואני ממליץ לכל אחד בזמנו הפרטי ללכת לראות את בית הזכוכית, את הסיפור של משה קראוס, שבסופו של דבר, בזכותו ובזכות אחרים, השגריר השוויצרי, השגריר השוודי, היו את כל אותם בתי מחסה, רוב יהדות בודפסט שלעצמה ניצלה, ושווה לראות את זה. אבל אני אסיים בסיפור אחד אישי שלי, כיוון שאנחנו עוסקים ביהודים שמצילים יהודים. הסיפור שלי עוסק ב... אני אגיד ישר את ההתחלה. באמא שלי. אמא שלי הייתה כבת 18 באנטוורפן. היא נראתה כמו ארית מוחלטת. ממש, והיא התחילה לעסוק בהברחות של יהלומים לדרום צרפת. צרפת הייתה כבושה, כמובן שבלגיה הייתה כבושה, והיא התחילה לנסוע עם דרכונים מזויפים, עם תעודות מסע מזויפות, והבריחה יהלומים לדרום צרפת, חזרה עם כסף לאנטוורפן, בשלב מסוים ליהדות בלגיה כבר לא היה כלום. ואז באחת הנסיעות שלה היא מכירה את שגריר קובה, שלימים מקבל את עיטור חסיד אומות העולם. היא מכירה אותו וקונה אותו בכסף פיזי. ואני אומר שקונה אותו בכסף פיזי, זה בתשלומים. והיא מתחילה אחת לשבועיים לנסוע מאנטוורפן לפריז עם מזוודות, עם תחתית כפולה, עם דרכונים של יהודים, וחוזרת עם ויזות לקובה. והיהודים מתחילים לצאת לאט לאט, יוצאים היהודים... יוצאים לקובה. עכשיו... היא הייתה נוסעת לפריז? מאנטוורפן לפריז. ביד דרכונים. ביד דרכונים, חוזרת עם ויזה לקובה. שיברחו. כן. בבקשה? 41-2. ואז... עכשיו, בבית לא דיברו כלום, זה היה בית של...
של שתיקה, יום בהיר אחד בשנה האחרונה לחייה, אז היא אומרת לי באיזשהו יום חמישי אחד בערב, היא מספרת לי את הסיפור הזה כולו. בסדר, אז אמרתי, טוב, כל סוף היא מספרת לי משהו מעברה. בשבת אנחנו מוזמנים לחברים באלקנה, ויושבות שם שתי אחיות שגרות ביישוב, רזי פלדמן ורותי קץ, והן אומרות לי, תשמע, הדודה שלנו נמצאת פה, אתה היחידי שיכול לדבר איתה פלמית, אז תדברו. בסדר, התחלנו לדבר, ראיתי שאיתה פלמית, היא כבר שכחה בכלל איך זה נראה, עברנו לאנגלית, ואז היא מתחילה לספר. עכשיו, שתי האחיות האלה שגורות באלקנה נולדו בקובה, הם ההורים שלהם מאנטוורפן. אז אני מתחיל לדבר איתה, ועכשיו אני מחלטתי, אני כבר מתחיל לחלוב. ואני שואל אותה, תגידי לי איך יצאתי, והיא מתחילה לספר לי את הסיפור. הייתה בחורה באנטוורפן, שהייתה נוסעת כל שבועיים, כל חודש לפריז, עם דרכונים, חוזרת עם ויזות ויוצאים. אני אומר לה, תגידי לי, את יודעת איך קוראים לה? אז היא אומרת לי, כן, קראו לה פרידה. בינגו אחד. טוב, אני אומר לה, ואיפה היא הייתה גרה? אז היא אומרת לי, אני לא יודע אם מישהו פה מכיר את אנטוורפן, אבל מול בית הספר יסודי התורה יש רחוב שמוביל למאפיית קליימבלט. היא אומרת לי, ברחוב הזה שהולכים בו לקליימבלט. אז אני אומר לה, טוב, תשמעי, עכשיו אני אגיד לך, זה אמא שלי. יצא שבת, רמתי טלפון לאמא שלי, אמרתי לה, לא בחינם סיפרת, היום אלו כבר נולדו וזו אחת מהניצולות. אז אני אומר, יהודים מצילים יהודים, אנחנו אף פעם לא יודעים איפה זה מגיע. רבותיי, תודה רבה לכם, כל טוב.